הולכים לישון. כתבה ריקי זקן. ג'ירפות הולכות לישון, זברות הולכות לישון, פילים הולכים לישון, ואפילו גם פרות. וגם אנחנו הולכים לישון. כבשים הולכים לישון, גם סוסים הולכים לישון, כלבים וחתולים ואפילו נמלים, דולפין וגם דגיגן. וגם אנחנו הולכים לישון. עכברים קטנים הולכים לישון, נמרים גדולים הולכים לישון. גם ציפורים ופרפרים ואפילו הדבורים, קיפוד ודביבון. וגם אנחנו הולכים לישון. לילה טוב, ינשופי. כתבה ריקי זקן. להתראות, ינשופי. לילה טוב. הלילה מחבק חיבוק של דוב. ינשופי מפהק, עוצר את הראש, בואה על נקודה אחת במרחק, עד שגם היא נעלמת, וינשופי נרדם. להתראות, ינשופי, לילה טוב. הלילה מחבק חיבוק של דוב. וינשופי נרדם. להתראות, ינשופי. לילה טוב. הלילה מחבק חיבוק של דוב. וינשופי מפהק, עוצר את הראש, בואה על נקודה אחת במרחק, עד שגם היא נעלמת, וינשופי נרדם. הלב של אבא. סיפור לילה טוב. כתבה ריקי זקן.
אבא, תן לי לישון בשמחה ליד הלב שלך, ואקשיב לפעימות לבך, והם יהיו לי מנגינה רכה שקטה ומרדימה. אבא, תן לי ככה לישון, זמזם לי עוד פזמון, על איש צועד על הירח עם פעמון. איש קטן על ירח גדול, ירח שלם ועגול, הבט לירח, בתוכו פרצוף שמח. והירח גם עייף, מפהק, עוצם עיניים, והאיש על הירח נעצר, מתכסה, נהיה לו קר, מתקרבל עם הירח, ושניהם נרדמים. אבא, תן לי לישון בשקט, המופלא, הקסום, שסביבי הכל נקי, ולא חסר לי כלום. ליד הלב שלך יש לי הכל. אבא, יש לך לב גדול. בטוח כשאגדל יהיה לי לב כמו שלך. לילה טוב, אבא. ליל מנוחה. זמן לישון. כתבה ריקי זקן. לפעמים נדמה לי שהזמן עובר מהר מדי, והיום כאילו טס ונגמר. לפעמים נדמה לי שהירח מקדים מדי, וכאילו פתאום מנצנצים כל הכוכבים. וזה רק נדמה לי, זה ברור. לפעמים נדמה לי שהחושך יורד ומפתיע, כאילו משום מקום הוא מגיע. ולכן שולח את הירח לחייך חיוך זורח, את היום לא מורח. זה רק נדמה לי, זה ברור. הזמן הוא מדויק, אפילו אם המשכתי את המשחק. וגם אם רציתי למתוח את הזמן, משתנים צבעי הגן, והפרחים אומרים לי לילה טוב קטן.